אין הבעל רשאי לדבר לשון הרע על אשתו, כשם שאין האישה רשאית לדבר על בעלה, וכן אסור לשניהם לדבר בגנות חותנם או חותנתם. לדוגמה, זבולון שם לב לאחרונה כי אשתו עצלנית, הבית מוזנח והילדים לבושים ברישול. גם אם הדבר נכון, אין הוא רשאי לספר על כך לאמו, אלא אם כן הוא סבור כי אמו תוכל להשפיע עליה לטובה. פנינה אינה רשאית לספר לחברותיה, חותני הוא מאוד קפדן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.